וואו, בטח אמרתם הרופא הזה השתגע. לא, אנחנו לא השתגענו. השילוב בין העולם של ה-VR, זה virtual reality, עם הרפואת שיניים, זה שילוב מדהים. למה? באמצעות השילוב, משקפי ה-VR, הטכנולוגיה הזאת, אני אחד הרופאים הראשונים שהכניס את זה לעולם של הרפואת שיניים, שזה משמש אותנו ככלי עזר, ויכול שזה כלי מאוד חשוב, שייתן למטופל להרגיש את התוצאה שלו בהדמיה תלת מימד בתוך החדר שלו. הוא רואה את עצמו כפול בחדר של הטיפולים, בבית, איפה שהוא רוצה. הוא יכול לראות את התוצאה שלו בשיניים אחרי הטיפול וגם לפני הטיפול. וגם בעולם הכירורגי אנחנו משתמשים בזה גם לתכנון של שדים כירורגיים ושתלים במודל תלת מימד, ולראות למטופל מה התוכנית שאנחנו הולכים לעשות מאלף עד תף במודל בשיניים שלו, לא על מודל אחר בשיניים שלו. אז זה ממש מדהים. באמצעות הטכנולוגיה הזאת אני יכול להיפגש עם המטופלים שלי גם מרחוק באותו חדר ולהסביר להם ולהראות להם תוצאות. אז אני תמיד מחפש פתרונות ולהיות מאוד עדכני והכי חדשני ולהכניס את העולם של הטכנולוגיה לרפואת שיניים למענכם, כדי שתקבלו את התוצאה הכי מדויקת והכי יפה והכי מושלמת שיש.